והם פשוט היו כאילו לא קיימים. זה לקחת עצורים ולחבוט עליהם סיגריה, זה לקחת עצורים ולא לתת להם מים ואוכל ימים שלמים, לקחת עצורים ולהתעלל בהם במכות. למשל סתם לקשור באזיקונים ולשים פלננית על העיניים. כאילו זה היה נורמלי שיש לך 6 או 7 גברים שיושבים כפותים על רצפה ולא רואים, ובשיא הקור בחורף. זה היה כאילו מחזה רגיל. לא היה גבול, פשוט לא היה גבול, היינו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, מה שמתחשק לנו. הבדיחה שמאוד אהבו לעשות זה שמגיע פלסטיני, הוא מראה לך את האישור העסקה שלו, אז אתה לוקח, מחליף למטה עם אישור העסקה אחר קרוע, מראה לו ככה שקראת לו את האישור. אם אתה עושה ליווי עצורים ולא הרבצת לעצורים, או לא התעללת בהם, או נתת להם אוכל, או נתת להם מים ושתייה, או השתדלת לא לייבש אותם בשמש, כל המקומות האלה, אז כאילו, מה, זה מה שעשית?